שלום, אני להדרכת כלה. פתוח חמודה, תיכנסי. תרגישי בנוח, אני רק מסיימת פה עם הכלים. מה זה? למה יש לך תמונות שלי? אין לי תמונות שלך. יש לי תמונות שלי. אבנר לא! אבנר לא! זה לא אני! אבנר, זה לא אני! בסדר, זה גם לא אני. דיוך היה מדריך חתנים שלי, איזה גבר. תגידי, כשאת אומרת שלזוג שמדריך אותנו יהיה ממש את אותו ראש כמונו, הכוונה לאותו עולם תוכן, השקפת עולם, שפה משותפת. סבבה. לא ממש אותו ראש, כפשוטו. לא. יותר טוב, בשבילכם אני אומר. לא ייתכן שזה יהיה אותו ראש ולא נבדיל. טובים השניים, הדרכה לקראת חתונה לקלות וחתנים דתיים מבית סוהר. בהדרכה, לימוד הלכתי מעמיק, שיח קשוב ופתוח, עיון משותף בנושאי זוגיות ואישות, והכל במאור פנים ובצורה המקצועית ביותר. בנוסף, אפשרות ייחודית שתמצאו רק בטובים השניים. זוג מדריך זוג. וההתאמה ממש אותו ראש. כמעט.